החדר שלנו, של אתה ושלי. זו המיטה שלי. זו המיטה של אתה. בלגן. בלגן. חדר נחמד. מהחלון רואים מגרש חנייה. או, ויש שם פסל יפה בחוץ. תכף נצלם אותו קצת יותר. רגע. הנה, פסל יפה. זהב. זה מה שרואים מהחלון. חוץ מאשר את המגרש חנייה. וכאן עמדות טעינה. וטלפון, ודלפק, שולחן שאפשר לכתוב עליו, וטלוויזיה, ועכשיו נלך לראות את ה... ויש כאן קורסה גם, סליחה, כיסא, והנה הקורסה, ועכשיו נלך לעשות ציור במקלחת, הנה הכיסא, הנה הקורסה, הנה המקומות לטעינה והשולחן. זה התרמיל שלי. הטלוויזיה. החדר משתקף בטלוויזיה פחות או יותר. מכונת קפה עם קפה. זו מקלחת נחמדה ביותר. מאוד נחמדה. נחמד. המלון במקסיקו סיטי, מלון גלריה משהו. והשותפה שלי לחדר, אתה.